נציג המצגת המרכזית היום אלי אלפסי, שהוא מאמן קראטה, הוא נשוי ליפעת, אבא לאיילה ולהדר, חיית מחמד, חומי, לא ציינת מה, אני מנחש כלב? כן. עוד דג זהב. הוא שירת, השירות הצבאי שלו, הוא היה לוחם בצנחנים, הוא עבד בחברת נס, בחברת פלאפון ובתעשייה האווירית, הכל בתחום התוכנה. זה בוגר קורסים רבים בתעשיית ההייטק, הוא שירת כלוחם במלחמת לבנון השנייה, יש לו תואר ראשון בהצטיינות במדעי המחשב באוניברסיטה הפתוחה, הוא בוגר קורס מדריכים וינגייט, קורס מאמנים בווינגייט, ובוגר קורס מדריכי מוניות לחימה טיפוליות באופן מפתיע גם בווינגייט. עוסק במוניות לחימה בצורה סדירה משנת 1994, משנת 2009 עוסק בעיקר באימון, מאמן כעת בחרב לעת מועדון פורח הצעיר, ובצורה פרטנית בעיקר ילדים בעלי הפרעות קשב וריכוז. תחביבים, ריצה ושח, לא ביחד. ככל שרמת השח שלו יורדת, הוא הופך להיות אבא יותר טוב, לא להפך. משהו שלא הרבה יודעים על אלי, שהוא כנראה הולך להיות אבא שוב בנובמבר. אוקיי, אשמח אם מישהו יגיד לי מתי 3 דקות אחרונות. אז אני אלי, ואני מאמן קראטה כמו שראיתם, ולארגון שלי קוראים קראטה 5 היסודות. מה שאני רוצה שנעשה, כמו שתמיד אנחנו עושים בכל אימון, גם בכל אימון וגם בכל מצגת, לשים ידיים על השולחן, לכבות טלפונים, לבדוק שהטלפונים... מה קורה? זה לכיוון השני? אוקיי. לשים לב שהטלפונים קבועים, ומה שאני מבקש מכל אחד מכם זה פשוט להירגע, אפשר לעצום עיניים, אפשר להסתכל על הנוף המדהים של הירדן, ופשוט להירגע. יש לכם דקה, אני מעדיף שתעצמו עיניים, תירגעו, לקחת נשימות, לדמיין את עצמכם במקום טוב, לקחת אוויר מהאף ולהוציא מהפה. אוקיי, אפשר לפתוח עיניים? ורק שתדעו שגם הכלב שלי חומי מאוד אוהב את הנוף של הירדן, מאוד אוהב את הנוף הזה. עכשיו כולנו נקום מהכיסא ונרים ידיים. נהפוך מצב ממנוחה ל... יש! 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 אוקיי, יפה מאוד, לשבת... עוד אחד! יש! אוקיי, עכשיו אפשר, כולם יכולים לשבת. כולם לשבת. ואני רוצה מכם עכשיו עוד פעולה. כל אחד יפנה לזה שלידו, ילחץ לו יד ויחייך אליו, בסדר? ילחץ לו יד ויחייך אליו. בסדר? גם משתי הצדדים, יש 2 אנשים, אחד מכל צד, לפנות לכל אחד ולחייך אליו. אוקיי, שימו לב, מה קורה? עשינו כמה תנועות, ארגנו את עצמנו, הרמנו את עצמנו, לחצנו ידיים, חייכנו. תראו מה תנועה עושה לגוף, כמו שג'ק אמר קודם, שהוא מותח את הגב כדי לעזור לפריצה דיסקית. תנועה משנה אתכם, היא פשוט משנה את ההתנהגות, היא משנה אותנו. אוקיי, אז אני אספר קצת על עצמי, מאז שאחי, כשאני הייתי בערך בן 5, בא אליי ואמר לי, אתה מסוגל לעשות עליית מתח? כן, הייתי בן 5, הוא שאל אותי אם אני מסוגל לעשות עליית מתח. זה גרר אותי כל הזמן להתאמן איפשהו. אז מצאתי את עצמי קופץ בחבל, ומצאתי את עצמי עולה עליות מתח, זה בערך בגיל 7, וסתם דוחף כל מיני אנשים בים, אין לי מושג למה. אוקיי, מצאתי את עצמי כל הזמן עסוק בפעילות גופנית. ומה הפעילות גופנית בעצם לימדה אותי? מה לימדה אותי פעילות גופנית? מה בכלל למדתי בחיים? בכלל לפני כן, בבית ספר? מה היה בבית ספר? בבית ספר התמזל מזלי והייתי תלמיד מחונן. בבית ספר לימדו אותי, יש לך ציונים טובים? אתה 10. יש לך ציונים טובים? אתה 10. אף אחד לא דיבר על השקעה. אף אחד לא דיבר כמה אתה עושה, מה אתה עושה. הבאת בסוף החודש תעודה טובה, אתה מצוין. שזה לדעתי אחת הטעויות הכי גדולות של משרד החינוך. מה לימד אותי המורה שלי? המורה שלי לא עניין אותו אם אני מהיר, אם אני חזק, לא עניין אותו. הוא רצה שאני אגיע לאימון ויתאמן. תגיע לאימון, תזיע. תגיע לאימון, תתאמץ. תגיע לאימון, תלמד. הוא הסתכל עלינו כחבר'ה שצריכים להשקיע, לא רק כתוצאות סופיות. תוצאה סופית ממילא תגיע אם תשקיע. כל אחד במקום שלו. זה גם עזר לי, במקום שהייתי צריך ללמוד לימודים לתואר, זה עזר לי, המשמעת העצמית הזאת שלא הייתה לי אותה קודם בבית ספר. עכשיו אני אספר לכם סיפור על ילד שמתאמן אצלי. יש ילד שמתאמן אצלי כמה שנים, ובבית ספר
הוא לא הכי מוצלח. אז המורה הזמינה את אמא שלו ואמרה לה, הוא לא כל כך יודע לקרוא, הוא לא כל כך מסתדר בקריאה. ואז המורה אמרה לה, הוא גם לא כל כך כותב טוב. בסדר? ובנוסף היא אמרה לה, בחשבון? לא ממש הוא מצליח. מה אתם חושבים שהאמא שלו עשתה, של הילד הזה? מה היא עשתה? היא כבר התאמן אצלי, הוא כבר היה אצלי. מה? היא שאלה את המורה שאלה מאוד פשוטה. מה הילד שלי טוב? סיפרת לי את כל הדברים שהילד שלי לא טוב בהם. במה הילד שלי טוב? המורה הסתכלה עליה ככה ואמרה, אני לא ממש יודעת. אני לא ממש יודעת במה הילד שלך טוב. אז האמא באה ואמרה לה, את יודעת שיש גור חתולים מסכן, עזוב, שהילד שלי כל הזמן מאכיל אותו? את יודעת שיש ילד שבא בלי סנדוויץ' לבית ספר, והבן שלי כל בוקר קם ומכין לו סנדוויץ'? את יודעת שיש ילד שנפצע וקשה לו לעלות מדרגות וקשה לו להגיע ממקום למקום, והילד שלי הוא זה שעוזר לו? בעצם לילד הזה היה מזל, יש לו אמא חזקה, היא מבינה, עם רגליים על הקרקע. היא יודעת שהילד שלה אולי לא כל הקלפים שלו חזקים, אבל בקלפים שלו שהם חזקים, היא יודעת להגיד, זה הילד שלי, זה מה שהוא מסוגל לעשות, אני אוהבת אותו. לא משנה מה. בסדר? אז יש לו מזל, ויש לו אמא חזקה, ויש לו קראטה שמחזק אותו, ויש לו סביבה תומכת, אבל לא כל הילדים הם כאלה. ומגיעים אליי ילדים, ומה אני עושה? אני מלמד אותם מה הדברים החשובים בתור מורה. אז אני מלמד אותם, נעלמו פה קצת דברים. שהתמדה וחברות והשתתפות הם חלק מהדברים היותר חשובים של ילד באימון, בחיים, במסגרות. כן. אני כמורה, אני מעודד, ואני תומך, ואני מכיל. זה התפקיד שלי כמורה. אני לא אמור לשפוט אותם. אני לא אמור לשפוט ילדים. אני צריך לעודד אותם לעשות דברים טובים. אני רוצה עכשיו לספר שתי מקרים נוספים על שתי ילדים שמתאמנים אצלי. יש ילד שהיה אצלי באימון, ונתן מכה לילד, ונתן מכה לעוד ילד, ונתן מכה לעוד ילד, ובסוף מה הוא אמר? אף אחד לא אוהב אותי. וגם הילדים אמרו לו, אנחנו לא רוצים לשחק איתך. הדבר הראשון שאני עשיתי, זה אמרתי לו, אני אוהב אותך. אני אוהב אותך ואני רוצה לשחק איתך. אז נכון שלא המצאתי איזה משהו חדש, ולא עשיתי איזשהו משהו אדיר וגדול, פשוט הייתי שם להגיד לו שאני אוהב אותו. והאמת שבאותו זמן הייתי מאוד מקצועי, ועכשיו שאני אומר את זה, זה מרגש אותי, וזה גם מרגש אותי שחשבתי על זה. היה עוד ילד שהיה לו מקרה אחר, ועכשיו זה ברח לי מהראש ואני צריך להחזיר את זה. עוד ילד שהיה לו מקרה אחר, ילד שבא להתאמן עם ילד, והילד הפנה לו גב. ובא להתאמן עם עוד ילד, והילד הפנה לו גב. ושהגיע לילד השלישי, הילד השלישי אמר לו, אני לא רוצה להתאמן איתך. ניגשתי לילד, אמרתי לו, למה אתה לא רוצה להתאמן איתו? למה אתה לא רוצה להתאמן איתו? אז הוא אמר, כי הוא הרביץ לילד הזה, והוא קילל את המורה, והוא עשה ככה, והוא עשה ככה. אמרתי לו, תשמע, חבר, אתה רוצה שאני אפנה לאמא שלך, ואני אגיד לה, תגידי, את יכולה להגיד לי בבקשה את כל הדברים הרעים שהבן שלך עשה, ולספר את הדברים האלה בפני כולם? אז הוא אמר לי, לא, אני לא רוצה שתעשה את זה. אז אמרתי לו, למה אתה עושה את זה לחבר שלך? ואותו ילד שהיה דחוי, ולא כך אוהבים אותו, וכל הזמן מעורב בכל מיני קטטות, מצא את עצמו מתנהג אחרת, גם אצלי באימון, וגם בכל מקום אחר, כי הוא הבין שהוא יכול להתחיל מחדש. הרבה פעמים לא מקבלים את ההזדמנות הזאת, להתחיל מחדש. הם לא מקבלים הזדמנות להתחיל מחדש. ואז הם לבד. איך אני עושה את זה? איך אני עושה את הדברים האלה? אני בעצם מלמד אותם דרך. מה זאת הדרך? זאת דרך הקראטה. ואני אדגים תנועה אחת ממה שאנחנו לומדים, קאטה אחת ממה שאנחנו לומדים. מאוד קצר. אתם תקבלו תמונה כללית של איך זה נראה, ואנחנו נמשיך. זה המיקרופון כדי להקליט את זה. בסדר? אני אדגים קאטה ראשונה. קאטה! אקסיידיישן. נגיישימאס? אוקיי, מה אנחנו בעצם עושים? אני מלמד אותם 21 תנועות, כמעט 3 שנים עושים. אני לוקחים את התנועה הזאת, מפרקים אותה לחלקים, עושים ממנה עוד קצת פה ועוד קצת שם, ומהתנועה הזאת הם לומדים עוד ועוד ומוציאים עוד ועוד. אז יש ילד שמהתנועה הזאת יוצא הרבה, ויש ילד שישאר שם. אבל כל אחד יש לו את המקום שלו להתפתחות. כל אחד יכול לעשות טיפה יותר וטיפה יותר. אוקיי, מה בני אדם צריכים? בני אדם צריכים תחושת שייכות, תחושת סמכות ותחושת אוטונומיה. מה זה שייכות? שייכות זה בעצם לבוא לילד ולהגיד לו, יש לך פה תפקיד, אתה חלק מהקבוצה, יש דברים שאתה צריך לעשות, וכל ילד יכול לעשות דברים, גם ילדים שרמת התפקוד שלהם מאוד מאוד נמוכה. מה זה סמכות?
אתה צריך להעביר חימום, אתה אחראי פה. אתה צריך ללמד את זה שהגיע חדש. הוא לא יכול ככה להסתדר בלעדיך, צריך אותך. אוטונומיה. יום ראשון, ילדים בני 6, אתם מעבירים אימון, אני תלמיד, תעבירו אימון. חופש, בעצם להעביר, לעשות. ילדים צריכים את זה, אנחנו צריכים את זה. אוקיי. ילד צריך הרבה אהבה וסביבה מכילה שמאפשרת לצמיחה. בקראטה הוא יקבל את זה. אוקיי, תודה רבה לאלי שהגיע, שהוא אצלי מגיל 6, כיתה הראשונה, כן. אפשר להעביר. ותודה רבה למאמן שלי ולמאמן שלו שבעצם הביאו אותי למקום הזה. ושקופית אחרונה, להעביר. בואו נעשה מדיטציה. כולם נשים ידיים, לנוח, להירגע. להתרכז בעצמכם. גם אם אתם לא יכולים לעצום עיניים, להתרכז בעצמכם, להתרכז בעצמכם. אוקיי, לפתוח עיניים, אני אגיד כמה מילים קצרות. החזון שלי בעצם הוא יום אחד באמת להקים בית ספר. להקים בית ספר שבו אני יכול לעבוד עם ילדים בצורה שאני רוצה ואני מאמין בה. הדרך שלי לעשות את זה בעצם להגדיל את כמות המתאמנים שלי. להגדיל את כמות המתאמנים שלי ולחבור למוסדות. אם אני צריך לחבור למוסדות, זה מה שיעזור לי בעצם לשפר את העשייה שלי. זהו, תודה רבה רבה לכם שהשתתפתם והייתם חלק מזה. תודה שהייתם קהל שלי, תודה רבה. תודה.